בוא נתפוס פדיחות. הלאה, נו, ציוני. כנס לפריים. רגע, האמיצים חצי בינתיים. הלאה, מרשק, תרביץ. אני אחכה לפיקטוריה. נו, גזיב, תעבור. אנחנו רוצים לשאול אותך נושא. נו, שמישהו יעבור כבר. אתה חייב ליפול. יאללה, קדימה. הבא. הלאה, עידן, אמיץ. אבא דלג ליד. סוס. הלאה, תן. הגדה, כאן, אתה רואה שם, שים שם. זה? על הגדה המערבית. איך על הגדה? אני אתן לך קונטר, תלך לשם. לא, אני לא יודע. צור, נו, אז יאללה, נשב קצת, מה הבעיה? תוריד. יאללה, ניר, תרביץ. גם תחליק פה. עידן, קדימה. יפה. כן, אני פה על היבש, כמעט נפלתי כל שני צעדים. בקיצור, אני עדיף שאני פה למים באותו. אני הולך על מבחן לנעליים. יאללה, זוז, גיא. ארוש. רגע, זה בווידאו. זה בווידאו, שהיית הנפילה שלי בווידאו, מניאק. יאללה, לקח אותה, מסיבות תביא, אתה רוצה שיחזיק לך את המצלמה? לא, אני מעדיף שאתה לא תחזיק. בגלל שאתם משם לא רואים את הגדה, זה לא אפשר. דלג. אולי נחכה להם פה, תראה איך אני מתרטב, אני חושב שהנעליים שלי אוכלות את זה, אני הולך את זה רגיל. אני חותך מפה. גיא,